Parashat Tzav, Sefer Vayikra, Perek Vav. Vaydaber Adonai el Moshe lemor, Tzav et Aharon ve'et banav lemor, Zot Torat ha'ola, Hi ha'ola al mokda al hamizbeach, Kol ha'layla ad ha'boker, ve'esh hamizbeach tukad bo. Ve'lavash ha'kohen middo vad, ומכנסי בד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש, את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור. והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר, וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. וזאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח. והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשמנה, ואת כל הלבונה אשר על המנחה, והקטיר המזבח ריח ניחוח, אזכרתה לאדוני, והנותרת ממנה, יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש, בחצר אוהל מועד יאכלוה, לא תאפה חמץ, חלקם נתתי אותה מאישי, קודש קדשים היא כחטאת וכאשם. כל זכר בבני אהרון יאכלנה, חוק עולם לדורותיכם מאישי אדוני, כל אשר ייגע בהם יקדש. וידבר אדוני אל משה לאמור, זה קורבן אהרון ובניו אשר יקריבו לאדוני, ביום המשך אותו, עשירית האפה סולת מנחה תמיד, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב, על מחבת בשמן תעשה, מורבכת תביאנה, תופיני מנחת פיתים, תקריב ריח ניחוח לאדוני. והכהן המשיח תחתיו, מבניו יעשה אותה, חוק עולם לאדוני כליל תוקטר. וכל מנחת כהן כליל תהיה, לא תאכל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, זאת תורת החטאת במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת לפני אדוני, קודש קדשים היא, הכהן המחטא אותה יאכלנה, במקום קדוש תאכל בחצר אוהל מועד, כל אשר ייגע בבשרה יקדש, ואשר יזה מדמה על הבגד, אשר יזה עליה תכבס במקום קדוש. וכלי חרס אשר תבושל בו יישבר, ואם בכלי נחושת בושלה, ומורק ושותף במים. כל זכר בכהנים יאכל אותה, קודש קודשים היא. וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף.